טוב, הכאוס שאני אתייחס אליו בהרצאה שלי ממוקם בזירת דיני המזונות, האופקיים והאנכיים. כלומר, גם מזונות בין בני זוג וגם מזונות ילדים, אני מקווה שאני אספיק את הכל. אני אתייחס להתפתחות של המזונות האזרחיים, שיוסי כמובן כבר הזכיר, וכמובן לשאלת היקפם ותחולתם, גם במצבים של נישואין כדת משה וישראל, שעד לאחרונה זאת הייתה אולי אחת משאלות מיליון הדולר, אבל כמו שאנחנו רואים הערב, יש לנו הרבה מאוד שאלות מיליון דולר בדיני משפחה. ואני אתייחס לתהליכים שמתרחשים בתחום מזונות הילדים, בעיקר במה שנקרא חלוקת הנטל, ובמיוחד במצבים של משמורת פיזית משותפת. אני אזכיר במשפט אחד גם את הכאוס המיותר לחלוטין בשאלה של הסמכות בענייני מזונות ילדים. עכשיו, לפני הכל, ויוסי כבר אמר את זה גם כן, בפתח דבריו, כשאנחנו מדברים על אי-וודאות ועל כאוס בדיני המשפחה, אנחנו עוסקים בעיקר בפסיקה, ולכן הדברים שלי התמקדו בפסיקה, כשבסוף אני אגיע גם לחקיקה שמסתמנת בקנה. ואני גם אזכיר שמאז שנחקק חוק בית המשפט לענייני משפחה בשנת 95, לא נחקק שום חוק משמעותי בתחום דיני המשפחה חוץ מחוק הפנסיה, אבל הוא לא משפיע על היום-יום של ההתנהלות של דיני משפחה, וכעת, תיקון 4, אתם צודקים, זה לא חוק הוליסטי, זה תיקון. לא רק שנחקק חוק הסדר התדיינויות בסכסוכי משפחה, יישוב מוקדם של הסכסוך, שתחולתו נדחית ונדחית, אלא שאנחנו עדים למהלך מתמשך של שינויים רדיקליים צפויים במישור של יחסי הורים וילדים, גם בהיבט של ההורות עצמה וגם בהיבט הכלכלי. אין ספק שהשינויים האלה מדרבנים את הכאוס בפסיקה. ברור לכולנו שמתרחשת כאן בנוף של המשפט הישראלי תופעה חסרת תקדים, כאשר מבלי שהחוק השתנה מתחולל סחף בפסיקה, ובתי המשפט מתנהלים כאילו המצב הנורמטיבי כבר השתנה לחלוטין. עכשיו, גם הרפורמות החקיקתיות שמתגבשות וגם התהליכים שבפסיקה מונעים מאותו סנטימנט, אותה תחושה בסיסית שיש משהו שדורש תיקון. ולכן בפתח הדברים אני רוצה להציע מפתח להבנת התהליכים כולם. בעבר, כשניסיתי להתבונן ככה במין מבט על, על התהליכים שמתרחשים במערכת האזרחית, כיניתי את זה אזרוח דיני המשפחה בישראל. בבחינת המשך, מה שבשעתו רוזן צבי עליו השלום, כינה סגירת הפערים, אני כיניתי מלאכת ההתאמה של דיני המשפחה לעקרונות, לערכים ולנורמות האזרחיות. היום אני רוצה לדייק יותר. בבסיס הכוח המניע של תהליך האזרוח עומד שכנוע מאוד עמוק בדבר הצורך לקדם שוויון מגדרי. עכשיו צריך להבין, תחת המונח הזה אזרוח, ותחת המושג של מערכת דיני משפחה אזרחיים, אפשר לשים שורה שלמה של עקרונות מנחים, החל מהעמדת הפרט ורווחתו במוקד ההתעניינות של ההסדרה המשפטית, דרך הבטחה של זכויות אדם, כולל זכויות ילדים בתוך ההסדרה המשפטית, וכלה בהרחבת הבסיס ההסכמי והדגשת גורמי הבחירה החופשית במסגרת המשפחתית. אני רוצה להציע שהמערכת האזרחית בישראל, גם בתי המשפט וגם המחוקק, רואים במרכיב אחד מבין כל אלה את הגורם המרכזי, מעין חזות הכל של ההסדרה האזרחית, וזה המרכיב של השוויון המגדרי. לדעתי, ניתוח מעמיק ושיטתי של כל ההתפתחויות מגלה שאותו גורם מרכזי, לא היחיד אבל מרכזי, שעומד לנגד הרפורמטורים, הוא הגורם של השוויון המגדרי, כלומר מבחינתם הצורך באזרוח דיני המשפחה מתמצא בעיקרון השוויון בין בני זוג. אבל ברור שיש כאן כשל בסיסי. ואני אביא כבר עכשיו את התזה העקבית שלי, ואני לא היחידה שאומרת את זה כבר שנים, יש רבים, רבות וטובים, טובות, אני מרגישה לפעמים כמו קאטו הזקן. עיקר הביקורת שלי על כל התהליכים האלה היא שמקבלי ההחלטות וקובעי המדיניות עסוקים בפרויקט האזרוח וקידום השוויון המגדרי, תוך עצימת עיניים והתעלמות מוחלטת מהתשתית המשפטית, וכמובן גם החברתית והכלכלית, הממוגדרת והבלתי שוויונית בעליל, שעל בסיסה אמור להתבצע הפרויקט. זה בעצם הפיל שלנו בחדר, שכולם עוצמים את העיניים לנגדו. כי כל עוד לא תמוגר השליטה המוחלטת שיש לבעלים על חירות נשותיהם, אי אפשר לדבר על שוויון. בבסיס דיני המשפחה בישראל קיים אי שוויון מובנה, אבל קובעי המדיניות ומקבלי ההחלטות פשוט מתעלמים ממנו. עכשיו, מבחינה סוציולוגית זו תופעה מרתקת, וזה נושא אדיר למחקר.
אבל מבחינה פרגמטית, מבחינה פמיניסטית ומבחינה הומניסטית זה הרסני. הטענה שלי היא שאת כל ההתרחשויות התזזיתיות בזירת דיני המשפחה בישראל מניעה חתירה לשוויון מגדרי, אבל מעל לא מעט מהם, ובמיוחד מעל תחום דיני המזונות שעליו אני אדבר, מרחפת אשליית השוויון המדומה. עכשיו כבר לפני 15 שנים הצבעתי על כך שזוהי הזירה שבה מתחיל תהליך אזרוח דיני המשפחה, בעיקר במישור מזונות בני זוג, ובהמשך הראיתי כיצד המושגים של השוויון המגדרי בשפיטה האזרחית באופן פרדוקסלי מביאים להרעת מצבן של נשים ולהקטנת כוח המיקוח שלהן סביב הגירושים. בינתיים, כידוע, נוספו התפתחויות משמעותיות במישור מזונות הילדים, כשהשיא מתרחש במקביל גם בציר החקיקה, שזה כמובן המלצות דוח שיפמן, והניסיונות לקדמן באמצעות הצעות חוק פרטיות, ובציר הפסיקה זה הכאוס בפסיקת המזונות במצבים של משמורת פיזית משותפת. עכשיו, אני מודה, זה לא שאין התפתחויות חיוביות שמונעות מחתירה לשוויון מגדרי, מונעות מחתירה לשוויון מגדרי, וכרגע שמענו על התפתחויות מאוד משמעותיות בכל המישור של מערכת היחסים מול צדדים שלישיים, מול נשים, ואני מסכימה עם שחר לחלוטין, האינטואיציה שמניעה פה את בתי המשפט היא באמת הצורך להגן על האישה, שהיא בדרך כלל הצד החלש, והאינטרסים שלה הם אלה שעלולים להיות מוקרבים על מזבח ההכלה המלאה של הלכת השיתוף. אז צריך לזכור שיש תהליכים של קידום שוויון בפסיקה שבאמת מובילים לתוצאות ראויות, זה באמת בעיקר במישור של הרכוש ויחסי ממון, אבל גם שם זה לא מספיק. כל עוד לא מקודם מהלך הוליסטי שיציג מכשיר של תשלומי איזון איטיים שאני אדבר עליהם בהמשך, כל עוד זה לא קורה, אז גם שם אנחנו לא יכולים להגיד שהתמונה אכן מושלמת מבחינת המניע הזה של השוויון המגדרי. אז עכשיו באשר לציר של המזונות האופקיים בין בני זוג. האם יש מזונות אזרחיים במערכות של נישואים כדמוי? הדעה המקובלת אמרה שלא. וזאת בעקבות הדרך המוטעת לדעתי שבה הובן אותו אוביטר של ברק בפסק הדין הידוע של רשות עירור אזרחית 8256 של 99, המזונות האזרחיים של ברק. כך למשל גם סבר השופט שוחט בזמנו ב-2005, ופה אני עם כל הכבוד במחלוקת עם השופט שוחט, אבל אל דאגה, בהמשך אני אביא פסיקה שאני בכל הכבוד כן מסכימה איתה. נדמה לי שהדעה המקובלת כעת תהיה שאותו פסק דין של שופטת ברק ארז והשופט זילברטל לאחרונה פותח את הפתח לפסיקת מזונות אזרחיים גם בזוגות שרק נישאו כדמוי, ואני אצטט פה מדברי ברק ארז. עד כה טרם הוכרה זכאותם של בני זוג נשואים כדת משה וישראל למזונות משקמים בבית משפט זה. כמובן מזונות משקמים זה מזונות אזרחיים. עם זאת, לפחות לכאורה, אין לשלול את האפשרות של הכרה בחיוב מזונות מכוח עקרונות דומים של הגנה על הסתמכות, הגינות ותום לב, גם כאשר בני הזוג נשואים כדין או היו נשואים כדין. ויותר מזה, היא גם מבהירה במפורש שניתן לפסוק מזונות אזרחיים כל אימת שנפסקת, כלומר חדלה מלהתקיים, חובת המזונות של הגבר היהודי לפי ההלכה. זאת אומרת שגם כשיש עילה לפטור ממזונות מטעמים של התנהגות לא נאותה של האישה, עוברת על דעת, עושה מעשה כיעור, רחמנה לצלן זנתה תחת בעלה, גם אז יש מקום לפסוק מזונות אזרחיים. אבל, ופה אני קצת במחלוקת עם יוסי, צריך לקרוא את פסק הדין קריאה דקדקנית, אני לגמרי לא בטוחה שהדברים האלה, שכל ההתייחסות למזונות האזרחיים, גם אצל דפנה ברק ארז, גם אצל זילברטל, אני לגמרי לא בטוחה שזה לא אוביטר. כי הרציו האופרטיבי היה צר מאוד, שבנסיבות של המקרה הספציפי, אין להגביל את זכותה של האישה למזונות, גם אם היא בפועל כן סרבנית גט. אבל בכל זאת אני רוצה להגיד כמה מילים על כל החלק של המזונות האזרחיים. ואני רוצה לומר שחשוב מאוד לשים לב דווקא לפסק הדין של זילברטל, כי מההיבט של העקרונות המנחים ושל הרטוריקה, דווקא פסק הדין שלו משמעותי יותר מבחינת הרציונל של מזונות אזרחיים. ובכל מקרה שניהם עומדים על כך שמדובר כאן במקרה הקלאסי של נישואי עקרת הבית ובעצם של גירושי עקרת הבית. אישה בת יותר מ-50, 13 לא הייתה במעגל העבודה בשכר, ובעצם הם קוראים לאימוץ של הכלי של המזונות האזרחיים כדי להתמודד עם מלכוד הגירושין במצב כזה, ועם התמריץ השלילי שקיים כיום לנשים כאלה, במיוחד כאשר אין בסעד של חלוקת הרכוש בכדי לתת מענה לצורך בקיום הכלכלי לאחר הגירושין. אני רוצה להביא פה נקודה משמעותית נוספת בפסק הדין של ברק ארז, בחלק של הרציו, בחלק של הסמכויות, שאולי לא הודגשה מספיק.
אבל היא חשובה לתזה הכללית שלי של השוויון המדומה. והנקודה הזאת היא שלילת הסימטריה המדומה בין סרבנות גט מצד אחד, מצד האישה, לבין סרבנות גט מצד האיש. בהקשר של פסק הדין, הסימטריה שיצרו גם בית המשפט המחוזי וגם השופט רובינשטיין ובמידה מסוימת גם זילברטל, הייתה בין הכרה בתביעות נזיקין בגין סרבנות גט לבין שלילת מזונות אישה סרבנית. כאילו, מה הם בעצם אומרים? שהסרבנות משני הצדדים ומשני הסוגים אמורה להתרגם לכסף. כאן כסף של פיצויים על עוולה נזיקית, וכאן כסף של שלילת המזונות. עכשיו, בהערת אגב, אנחנו צריכים בעצם לשים לב שזאת בכלל לא הייתה השוואה הנכונה. אם אנחנו רוצים להשוות את שני הצדדים של הקשר הזוגי ושל מצבים של סרבנות, אז ההשוואה הנכונה צריכה להיות לעילה של מזונות מדין מעוקבת. הרי זאת העילה שבמסגרתה באמת צריך לברר אם יש עילה של חיוב בגט נגד הבעל, ושם באמת מדובר במזונות, לא בפיצויים נזקיים. וכאן אני באמת חולקת על יוסי, אני חושבת שבהחלט לבית משפט אזרחי, לבית משפט לענייני משפחה, יש סמכות בגררה לבדוק אם נגד הבעל יכולה לקום עילה של חיוב בגט, ואז לפסוק לאישה מזונות מדין מעוקבת, ואני מאוד מצרה על כך שעורכי דין בשטח לא עושים שימוש בכלי המאוד מאוד חזק הזה. אבל משום מה לא לכך התייחסו בפסק הדין, כנראה זה פשוט לא עלה בטענות של הצדדים, אלא התייחסו להשוואה בין פיצויים נזקיים בגין סרבנות בעל לבין שלילת מזונות בגין סרבנות אישה. והנקודה המשמעותית של ברק ארז היא שיש הבדל קריטי בין שלילת מזונות, שזה צעד אלים וקשה הרבה יותר, ואני מצטטת פה ממנה, שלילתם של המזונות עשויה להשפיע על יכולתה להתקיים במובן הבסיסי ביותר. יש הבדל בין זה לבין השתת פיצוי כספי על מעשה של עוולה נזיקית. ברק ארז חושפת כאן את הסימטריה המלאכותית והמדומה, ובכך, לשיטתי, מצטרפת לחשיפת הרטוריקה של השוויון המדומה. יש כאן לקח מאוד מאוד חשוב. אסור ללכת שבי אחרי מה שנחזה להיות סימטריה. כללים משפטיים הם לא מתמטיקה או גיאומטריה. בעצם ברק ארז כבר הראתה את זה בהקשר אחר לגמרי, מי שזוכרים את פרשת נחמני, הביציות המופרות, הזכות לאי-הורות מול הזכות להורות, גם שם היא אמרה, חברים, זה לא סימטרי, זה לא אותו דבר, אנחנו לא עוסקים פה במתמטיקה, ובעצם זה גם מה ששחר חשף עכשיו בפסיקה של בתי המשפט בהקשר של צדדים שלישיים, זה לא סימטריה, יכול להיות שבאמת יש שיתוף בזכויות, אבל אין שיתוף בחובות. נחזור עכשיו לדיון במזונות האזרחיים ולתפיסה שאומרת שכל מה שנאמר בפסק הדין הזה על מזונות אזרחיים זה רק אוביטר. אז איפה אנחנו עומדים? יש מזונות אזרחיים בנישואים כדמוי או לא? אני טוענת שבעצם כבר קודם לכן, לפני פסק הדין הזה, בפועל דה פקטו נפסקו מזונות אזרחיים גם אצל זוגות שהיו נישואים כדת משה וישראל, אבל לא קראו לזה ככה. ליתר דיוק, התייחסו למכשיר של המזונות האזרחיים בכינויים אחרים, פסיקת הון אנושי למשל, ופה יוסי אני אומרת שזה כן אותו דבר. הרי בהתבוננות מהותית, לא פורמליסטית, לא פוזיטיביסטית, הון אנושי ומזונות אזרחיים הם שתי פנים של אותה המטבע, שניהם כלים להשגת שוויון מהותי וצדק חלוקתי בין בני הזוג הנפרדים, המחלקים ביניהם את החבילה הכלכלית, כאשר ללא איזון מתאים ביניהם, בדרך של התחשבות בהון האנושי המוגבר בצד האחד של המשוואה, או בדרך של מתן סעד של תשלומים איטיים אחרי הפירוד תחת הכינוי של מזונות משקמים, ללא התחשבות, ללא איזון מתאים ביניהם, ייווצר בחלק גדול מן המקרים מצב בלתי שוויוני ולא הוגן בעליל, בו שני הצדדים יוצאים ממערכת החיים המשותפים כשהם בעלי יכולת כלכלית שונה באופן קיצוני. אז נכון שמבחינה פורמליסטית מדובר במכשירים שונים. האחד לכאורה מדיני קניין, האחר מדיני חוזים, ואנחנו יכולים לכתוב על זה באמת תזות שלמות. המתודה לעשות בהם שימוש יכול להיות שהיא שונה, אבל הרציונל שלהם הוא אותו רציונל, השגת שוויון מהותי וצדק חלוקתי בין בני זוג לאחר פירוד באמצעות תשלומי איזון איטיים, ושחר כבר כתב על זה הרבה בספר שעתיד להתפרסם. וכאשר מבינים את זה, אז הראייה שלנו את אותם פסקי דין שהביאו בחשבון את מרכיב ההון האנושי וחושר ההסתכרות משתנה, כך שניתן להמשיג אותם כפסקי דין שהעניקו למעשה בפועל סעד של מזונות אזרחיים, גם במצב של נישואין כדמוי, ובעצם לא שאלו בכלל את השאלה האם אפשר לעשות את זה כאשר בני הזוג פה נישאו נישואין כדמוי. ההמחשה הטובה ביותר לכך היא פסק הדין של השופט דנציגר, בבעם 4867/12 ניתן בנובמבר 2012.
בעם 4867/12 מנובמבר 2012. זאת דוגמה מובהקת לחפיפה בין פסיקת הון אנושי לבין מזונות לאחר גירושין. כאשר דנציגר דחה בקשה לרשות ערעור על מתן מזונות משקמים אצל זוג שהיה נשוי כדמוי, והוא מפנה כמובן לפסק הדין של ברק, עם השאלה הזאת של האם יש מזונות אזרחים גם בנישואים כדמוי, והוא מפנה גם לפסק הדין של, ריבלין על ההון האנושי, והוא מסביר שהדבר נעשה במסגרת הסדר רכושי כולל, דרכו איזן בית המשפט לענייני משפחה בין יכולתם הכלכלית של הצדדים על יסוד כושר הסתכרותם בעבר ובעתיד, מתוך שאיפה להגשים תוצאה חלוקתית צודקת. למעשה, כמו ששחר באמת מציע בספר, גם סעיף 8 לחוק יחסי ממון מתחבר לכאן. כלומר, שימוש מושכל בסעיף 8. כמו שנעשה למשל אצל השופט שילו בתמ"ש 47769-0112, כמו ששחר מציע, כמו שדפנה הקר הציע במאמר שלה בשנה שעברה, כאשר עושים שימוש מושכל מתוך גישת צמצום פערי ההכנסות, וזה מנוגד למגמה המצמצמת שהפסיקה נוקטת בה עד עכשיו. כי הבנה נכונה של סעיף 8 בהקשר של הרציונל של הגעה לשוויון מהותי ולצדק חלוקתי בין בני הזוג, מחברת אותנו גם להתחשבות בנכסי הקריירה וגם להענקת סעד של מזונות משקמים. בעצם, דפנה ברק ארז אומרת את זה בפסק הדין, אני מצטטת, במידה מסוימת האפשרות לפסוק מזונות משקמים היא השלמה מתבקשת להכרה בהתחשבות בנכסי קריירה במסגרת חלוקת רכוש. שיקולים אלו יכולים לבוא לידי ביטוי גם בחלוקת הרכוש. במילים אחרות, יש כאן טשטוש תחומים, יש כאן כאוס, יש כאן טשטוש בין הון אנושי, מזונות אזרחיים, סעיף 8, ויש לראותו דווקא בחיוב, כיוון שהטשטוש צריך ויכול להוביל להתלכדות בכיוון של אותו מכשיר של תשלומי איזון איטיים. עכשיו, כמו שכבר אמרתי, שחר כתב על זה, גם יוסי כתב על זה במאמר שפרסם בעורך הדין, אני מוסיפה מילה אחת, שאני רואה בחשיבות עצומה, כיוון שהיא מבטאת את הרציונל המתקן שעומד מאחורי המכשיר, והמילה הזאת היא האיזון. ואני מצביעה על כך שטשטוש התחומים כאן והכאוס כאן דווקא מבורך, ואני מאמינה שהוא יוליך לתוצאה הנכונה. עכשיו בדקות שנותרו לי, איפה הכאוס הרסני ולא מבורך? בציר של המזונות האנכיים, זה של מזונות הילדים. אין שום דבר מבורך בכאוס בנוגע לשאלה האם הלחץ רגעי הוותיקה עומדת על מכונה או שניתן לכרוך תביעה למזונות ילדים. אין שום דבר חיובי בכך שהנשיא גרוניס בדנגץ מציר מצד אחד שההלכה בכלל לא נהפכה ולכן אין שום צורך בדיון נוסף, ובאותה נשימה ממש הוא אומר שהשאלה תידון לעומק בבגץ. ואין שום דבר מבורך בכך שבבגץ השופט הנדל, שכידוע נתן את פסק הדין הראשון שגרם לטלטלה, מתחמק ועם כל הכבוד, לא באלגנטיות, מלהתמודד עם השאלה ופותר אותה בכך שתנאי הקריחה פשוט לא מולאו. התוצאה כידוע היא סדרת פסקי דין רבניים שלא המתינו דקה אחת ומיד הזדרזו לפרש את האנדרלמוסיה, בדרך שכמובן מעניקה להם את הסמכות לדון במזונות ילדים בקריחה. אבל אולי זה בעצם לא כל כך נורא. נוכח מה שקורה במישור המהותי של פסיקת מזונות ילדים בבתי המשפט האזרחיים, אולי עדיף לנו שבתי הדין הרבניים ידונו במזונות ילדים. אני אתייחס כאן להתפתחויות במצבי משמורת פיזית משותפת, או כמו שנהוג עכשיו לכנות את זה, חלוקת זמני שהות שווה, או חלוקת זמני הורות שווה, והכנסות הורים שוות. אנחנו ממש בימים אלה עתידים לפרסם מאמר עורך הדין קרן הורוביץ, עורך הדין שי זילברברג ואנוכי, שעוסק בניתוח של כל הפסיקות הסותרות בתחום הזה, וכמו שאנחנו מראים במאמר, יש שלוש אסכולות, לפי בתי המשפט המחוזיים, שכמובן משפיעים על בתי המשפט למשפחה, במחוזות שלהם יש אסכולת חיפה, אסכולת מרכז ואסכולת תל אביב. חיפה זה אותו פסק דין ידוע של השופטת וילנר עוד מ-2006, שמפחיתה 25% מהסכום ההתחלתי שהאב צריך להעביר להם, חוץ מאשר מעמדו. שני פסקי דין מהמחוזי מרכז, ואני מדלגת עכשיו כי הזמן מתקצר, אני לא נכנסת לפרט את כל פסקי הדין. שני פסקי דין מבית המשפט המחוזי מרכז מלפני שנה בדיוק, אחד ניתן על ידי השופט ויצמן, והוא עומד כעת בערעור תלוי ועומד בעליון. בשניהם נקבע שבנסיבות בהן הכנסות ההורים קרובות וחלוקת הזמן ההורי קרובה או שווה, האב יישא במחצית מהמזונות ובמחצית מהוצאות המדור, זאת אומרת חותכים 50%.
פסק דין של השופט שוחט מהמחוזי בתל אביב, שקשה לגזור ממנו הנחיה ברורה וחדה, אבל בתמצית, אני אנסה בכל הכבוד לצמצת, הוא מציע נוסחה שמבחינה בין הוצאות הכרחיות להוצאות שמעבר להכרחיות, כאשר ההכרחיות יחולקו בין ההורה בשווה כולל המדור, ובכל מה שמעבר להכרחיות, החלוקה תהיה בהתאם להכנסה הפנויה היחסית של ההורים, ואחר כך עוד ניתן יהיה לבצע איזשהו איזון כולל. עכשיו, במאמר שלנו אנחנו מפרטים את הביקורת על כל אחת מן האסכולות, גם מבחינת הדין המצוי, זאת אומרת אפשרויות התמרון בתוך כללי המשפט העברי, גם מבחינת הדין הרצוי, ואני לא ארחיב כאן. אנחנו מראים שמבית שלוש האסכולות, זו שמפתח השופט שוחט, היא המתאימה ביותר במסגרת הדין הקיים, והוא באמת מצליח לרבע את המעגל, למרות שזה בדרך מסובלת וקשה להסברה שדורשת שניים או אפילו שלושה שלבים של נוסחה מורכבת, אבל גם היא לחלוטין לא נקייה מביקורת. בעיקר במישור המעשי שמניח מצב של שיתוף פעולה בין ההורים. זאת בעינינו נקודת התורפה של הנוסחה. זאת הנחת המוצא עליה היא נשענת, לפיה כאשר זמני ההורות נחלקים באופן שווה, אז ההורים באמת נוסעים במשותף ובחלקים שווים לגמרי בכל ההוצאות ההכרחיות ואף מעבר להם של הקטין. במצבים שבהם עוצמת הסכסוך בין ההורים נמוכה, זה באמת יכול להיות סביר. אבל כמו שהיושבים והיושבות כאן יודעים יותר טוב ממני, למרבה הצער, זה לא המצב בדרך כלל. וכפי שקורה בפעמים רבות, בוודאי כאשר מגיעים הצדדים לכדי התדיינות משפטית, עוצמת הסכסוך גבוהה. וזה לא סביר להניח שההורים יתחלקו בהוצאות ההכרחיות של הילד. חלוקה כזאת שמבדלת שכל צרכיו להכרחים של הילד אכן מתמלאים, דורשת שיתוף פעולה ולו רק מינימלי, דבר שבחלק גדול מן המקרים אינו בגדר האפשר. כמה מילים לסיום החלק הזה בהתייחסות לחקיקה המסתמנת בעקבות דוח ועדת שיפמן. עקרונית, המלצות הוועדה נכונות וצודקות. חייב להיות דין מזונות אחיד לכל ילדה וילד בישראל. נטל המזונות צריך להתחלק באופן שוויוני בין האם לאב, וחלוקת הזמן בו הילדה או הילד שוהים אצל הוריהם צריכה לבוא לידי ביטוי בחלוקת נטל המזונות. אבל גם כאן, כוונה לחוד ותרגום הלכה למעשה לחוד. באותו מאמר פירטנו שורה של כשלים בהמלצות הוועדה, החל מהסכומים ההתחלתיים של עלויות גידול ילדים, משהו כמו כמה עולה לגדל ילד בישראל, שקבועים בטבלה שממנה נגזרת חלוקת הנטל בין ההורים, דרך הכללת רכיבים שכלל אינם אמורים להתחלק על פי זמני הורות, וכלה באותה הנחת מוצא בעייתית שהזכרתי קודם לכן בהקשר לפסק הדין של שוחט, ההנחה שמניחה שיתוף פעולה מלא בין ההורים במצבים של משמורת פיזית משותפת. וכאן אני רוצה לעמוד על מה שנראה בעינינו, כשל בסיסי של ממש, אפילו סתירה בסיסית בתשתית ההמלצות. וזה כך. הוועדה מבקשת לעבוד לפי טבלה אחידה של עלויות גידול ילדים בישראל. כמו שאמרתי קודם, כמה עולה לגדל ילד בישראל? וממנה לגזור את חלוקת הנטל בהתאם להכנסות היחסיות ולחלוקת הזמן ההורי. לצד זאת, כל הנחת העבודה של ועדת שיפמן, שחייבים לראות אותה כמקשה אחת יחד עם ועדת שנית, זה שיש מצבים, ואפילו הרבה הולכים ומתרבים, זה הבונטון, בהם לילדה או לילד יש שני בתים, אבל זה לא בא לידי ביטוי בטבלה. תחת הנוסחה הזאת של כמה עולה לגדל ילד בישראל מובא בחשבון רק בית אחד. ואם ליותר ויותר ילדים בישראל יש שני בתים, וכאשר מרכיב הדיור, כולנו יודעים היטב, כולנו קוראים עיתונים, מרכיב הדיור הוא המשמעותי ביותר בהוצאות המחיה בישראל, אז המשמעות היא שהטבלה שממנה נגזרת חלוקת הנטל בין ההורים פשוט לא מתאימה לכלל הילדים. במילים אחרות צריכות להיות שתי טבלאות. האחת למצבים בהם לילדה יש בית אחד, והשנייה במצבים בהם יש לה שני בתים. וברור שאם זה נעשה, הסכום המזונות הראשוני וכפועל יוצא מכך גם העברה הבין-הורית יהיו גבוהים בהרבה מכפי שהם מחושבים לפי ההמלצות הנוכחיות. ואני מבקשת לסיים כאן, בדקה האחרונה, להתייחס לכאוס נוסף, ברמה המאוד מעשית וכואבת ביותר שיש, ואת זה אני אומרת עכשיו מהמקום של ראש מרכז רקמן. אני רוצה לחזור למוטיבציה השגויה של השוויון המדומה והסימטריה המדומה בין נשים לגברים, בין אבות לאימהות. סימטריה מדומה שהביאה לכך שבמסגרת עתירה נגד הסיוע המשפטי, ממש לפני חודשיים, השתנתה מדיניות האגף לסיוע משפטי ונקבע כי בהליכי מעמד אישי שנוגעים לזכויות קטין, אני מצטטת עכשיו מההחלטה,
הליכי מעמד אישי שנוגעים לזכויות קטין, תיבחן הזכאות הכלכלית של ההורה הפונה לסיוע המשפטי, ולא של הקטין כפי שהיה עד כה, וללא קשר לשאלת המשמורת. בהודעה שליפתה את מתן פסק הדין, נאמר שיקבעו קריטריונים למקרים חריגים והם ייבחנו כעבור שנה. אז אולי ינסו להפיק לקחים. ואם באמת ירצו להפיק לקחים, אז אני רוצה לבוא ולהגיד מה הלקחים שאתם צריכים להפיק. תעשו את זה מיד, לא עוד שנה. קבלו הצצה. בחודשיים האחרונים, מאותו מועד בדיוק בו השתנתה מדיניות מתן הסיוע המשפטי, כמות הפניות לקו החם של מרכז רקמן עלתה פי חמש. תקשיבו טוב, פי חמש. אם בתקופה הקודמת קיבלנו בממוצע 3 פניות מדי שבוע, מדובר עכשיו ב3 פניות מדי יום. בקצב הזה, במקום משהו כמו 200-250 פניות מדי שנה, אנחנו נצטרך להתמודד עם למעלה מ-800, אולי קרוב ל-1,000. אנחנו כמובן לא נעמוד בזה, זה בלתי אפשרי. המשמעות היא קריסה שלנו, אבל המשמעות העמוקה יותר היא קריסה של המערכת כולה, ואני רואה בכך דוגמה להשלכות ההרסניות של השוויון הפורמלי ושל הסימטריה המדומה, זהו אות אזהרה מפני הבאות.